זאת שכונת פסגת זאב, שכונה בירושלים. השכונה הזו הפכה להיות שכונת תפר, שכונה שבמרחק עשרות מטרים מהדירות, מהבתים שלה, ישנה חומה. וירושלים הפכה להיות לעיר שבליבה חומה. בליבה חומה, זה לא על הגבול שלה החומה. ואת החומה הזו התחיל בה אריק שרון, והמשיך אותה ביבי נתניהו. כל כולה תוצרת מפלגת הליכוד. בקצה השכונה ישנה חורשה. פעם קראו לה יער, יער הקרן הקיימת לישראל. מה שאתם רואים מאחורי היער, זו מפלצת אורבנית שנבנתה בחסות ממשלות הליכוד לדורותיהם, תחת עיניה הפקוחות של ממשלת ישראל. ישנה פה, פשוט אין דרך אחרת לתאר מלבד מפלצת של בנייה לא חוקית, שכל כולה על אדמות יהודים ועל אדמות הקרן הקיימת. גם שם, בין הבתים, אם תסתכלו טוב, תראו כמה עצי ברוש שנותרו מתוך היער, יער הברושים והאורנים שניטע על אדמות הקרן הקיימת לישראל. אם אתם רוצים לשים לזה סוף, אסור לכם להצביע לליכוד. הליכוד מסוכן ליהודים. הליכוד מחלק את ירושלים. ביבי מסכן את ירושלים. ביבי יוצר רצועת עזה ממזרח לירושלים. ביבי יביא טילים על פסגת זאב. ביבי יביא טילים למרכז ירושלים. אסור לתת לביבי להמשיך להיות כזה חזק, כי הוא עם החוזק הזה ועם הכוח הזה יוביל אותנו לאסון בירושלים. כולנו שמענו על כך שביבי נתניהו, פינוקיו שלנו, הוא הולך לבנות בירושלים, ליהודים. אתם באמת מאמינים לו? אחרי ש4 שנים הוא הקפיא את הבנייה ליהודים במזרח ירושלים, ואפשר ליהודים, לערבים כמובן, לבנות כמה שהם רוצים, עם היתר וללא היתר. אתם באמת מאמינים למר פינוקיו? אני לא מאמין לו. בואו ניקח מקרה אחד לדוגמה. רואים את המבנה הזה? מבנה יפה, חדש, קיבל היתר בנייה של ערבים. בנה גם אותו וגם הכנס אותו. יהודים שאנחנו מייצגים ביקשו פה, בשטח הצמוד אליו, לבנות גם כן. לא ביקשנו יותר מהערבים, לא ביקשנו שונה מהערבים, ביקשנו אותו דבר. ומישהו נתן הנחיה לוועדה המחוזית לתכנון ובנייה בירושלים לא להעלות בכלל את התיק הזה, את התוכנית הזאת, לדיון בוועדה המחוזית. אתם בטח גם יודעים מי זה נתן את ההנחיה. אבל זה לא אלי ישי, שר הפנים. עכשיו, איפה אנחנו נמצאים? בואו תראו. אנחנו נמצאים ממש קרוב לארזי הבירה, שכונה יהודית. אתם רואים שם את המבנים? זו שכונה יהודית, שכונה במערב ירושלים. ובינינו רואים את הכביש, כביש מספר 1. הרכבת הקלה, התחנה של הרכבת הקלה של ירושלים, היא במרחק אולי 150 מטר מפה. וביבי נתניהו לא נותן ליהודים לבנות פה. כי ביבי נתניהו רוצה לחלק את ירושלים. אנחנו, היהודים במזרח ירושלים, אנחנו כמו קוץ בגרון, נקרא לזה ככה. או עצם בגרון. לא נהיה פוליטיקלי קורקט עד הסוף. ביבי לא רוצה יהודים במזרח ירושלים. ביבי יאפשר לערבים לבנות, הוא לא יאפשר ליהודים לבנות. ולכן צריך שביבי בלית ברירה יהיה ראש ממשלה, אבל שיהיה ראש ממשלה חלש. צריך ימין חזק, ימין שישמור על הימין של הליכוד, שאלה שכביכול הם אנשי ימין בליכוד באמת יישארו בימין, ושביבי לא יקנה אותם בעבור כל מיני כיסאות בממשלה או משרות אחרות בחירות. אז הפתרון הוא בבחירות הקרובות פשוט נץ, להחזיר את העוצמה לירושלים ולהכניס את עוצמה לישראל לכנסת. ואסור לתת לביבי נתניהו
את האפשרות להמשיך להתנהל כמו שהוא התנהל ב4 שנים האחרונות. כי הפעם הבאה תהיה יותר גרועה. ביבי יממש את התוכנית הגדולה שלו ב4 שנים הקרובות לחלק את ירושלים ולהפוך את מזרח ירושלים לרצועת עזה של ירושלים. אם אתם חפצי חיים, אם אתם חירותניקים בלב, בדם, אסור לכם להצביע לביבי. צריכים להצביע נץ, עוצמה לישראל. אנחנו נבנה פה בכל מקום שאפשר ונאפשר לזוגות צעירים להישאר בירושלים. ויוקר הדיור ירד ככל שאנחנו נבנה יותר. שלום לכם שוב, אנחנו נמצאים בצפון ירושלים. הכביש פה שמימיני הוא הכביש המוביל לירושלים, לאזור עטרות, לאזור נווה יעקב, לאזור פסגת זאב. בכביש הזה, כמו שאתם רואים, נוסעות מכוניות עם לוחית זיהוי צהובה. נוהגים בהם ישראלים ברכבים האלו. שימו לב מה שכתוב בשלט: הכניסה לישראלים אסורה. זה שקר. הכוונה לא לישראלים, הכוונה באמת ליהודים. כי ביבי נתניהו הוא רע ליהודים. ביבי נתניהו רוצה לחלק את ירושלים. ביבי לא מחכה להסכמים. ביבי למד ממורו ורבו אריק שרון לא לדבר, לבצע מהלכים חד צדדיים. ולכן ביבי, יחד עם אביגדור ליברמן, יחד עם אהוד ברק, כל השלישייה הנוראית הזאת בעצם פועלים יום יום לחלק את ירושלים. בפועל. ברכבים האלו נוסעים ישראלים, ערבים. אם ייסע יהודי ישראלי ברכב וינסה לעבור במחסום, יעצרו אותו, כי הוא יהודי. כי יש פה אזור שמתנהל כאזור שבו חל אפרטהייד. אין כניסה ליהודים, אזור נקי מיהודים. לא רק למגורים, אפילו לנסיעה. ביבי נתניהו והליכוד בראשותו פועלים מזה 4 שנים לחלק את ירושלים. וליברמן, שחרט על דגלו למסור את השכונות הערביות לידי הרשות הטרוריסטית הפלסטינית, יעזור להם. אנחנו, ואני במיוחד בעוצמה לישראל, חרטתי על דגלי ועל דגלנו לשמור על ירושלים, לבנות את ירושלים. אנחנו לא כמו הליכוד. אנחנו לא רוצים לחלק את ירושלים. אנחנו לא רוצים למסור שכונות בירושלים לידי הרשות הטרוריסטית הפלסטינאית. אנחנו לא רוצים לתת לערבים להשתולל ולבנות כמה שהם רוצים. אנחנו רוצים שיהודים יבנו. אנחנו רוצים שצעירים יהודים יישארו לגור בירושלים. ושיהיה פה תעסוקה ליהודים שגרים בירושלים. לצערנו הרב, ממשלת הליכוד היוצאת פעלה נגד האינטרס היהודי בירושלים. ביבי מסוכן לירושלים. אנחנו נמצאים בבית חנינה, מרחק 100 מטרים מפסגת זאב, שכונת פסגת זאב. המבנה המפלצתי הזה שאתם רואים פה, 6 קומות, הוא לא בלתי חוקי. כל הבניין הזה הוא לא חוקי. יש לו צו הריסה ולא הורסים אותו. תראו את המים. איפה המים מגיעים? מרמאללה. החשמל שמתחבר אליו. בנייה בלתי חוקית, אסור לחבר חשמל. במזרח ירושלים מותר הכל. זה מה שקורה שביבי הוא ראש ממשלה. אין חוק. יש להם רק זכויות. אפשר לבנות איך שרוצים, עם היתר, בלי היתר, אבל אין להם חובות. כשאני מדבר על בנייה בלתי חוקית במזרח ירושלים, שביבי נתניהו לא נותן להרוס, אני לא מדבר על סגירת מרפסת או תוספת קומה. אני מדבר איתכם על בניינים שלמים. תראו איזה מפלצת. אתם מכירים איפה שאתם גרים, אם זה בתל אביב, אם זה בהרצליה, אם זה בנתניה או בנהריה, אתם מכירים מקום שאפשר לבנות דבר כזה לא חוקי, בלי צו הריסה, בלי צו לאיטום המבנה. אז בירושלים מותר להם לחגוג. וממשלת הליכוד נותנת לזה להמשיך, להימשך. השר לביטחון הפנים הנוכחי, אהרונוביץ', לא נותן למשטרה את האור הירוק, או למעשה את ההוראה, לתת גיבוי לעיריית ירושלים ולפקחי משרד הפנים
לבצע הריסות נגד כל מבנה קטן כגדול. ביבי אין לו בעיה שהם ימשיכו לבנות. ביבי רוצה שהם ימשיכו לבנות, כי בכך מחלקים את ירושלים, שזה החזון של ביבי והחזון של אביגדור ליברמן, שבעד מסירת שכונות ערביות לידי הרשות הטרוריסטית, הרשות הפלסטינאית. אתם חייבים להצביע לנץ, לעוצמה לישראל. אתם מכירים אותי כבר מספיק זמן כדי לדעת שאני לא עושה את זה רק עכשיו בשביל הבחירות. כבר 15 שנה אני נלחם. כשביבי היה ראש ממשלה ב-97, כבר אז הוא הקפיא את הבנייה בירושלים ליהודים ונתן לערבים לחגוג. ואחרי זה היה אולמרט כראש עיר, אותו דבר. ואחרי זה היה שרון כראש ממשלה. אחרי זה אולמרט כראש ממשלה. ועכשיו זה ביבי נתניהו. ביבי לא יחלק את ירושלים כמו שהוא איים עלינו שפרס יעשה. ביבי מחלק את ירושלים. אנחנו נמצאים בבית חנינה, במקום, הקרקע פה סביבנו שייכת ליהודים. שהגענו והתיישבנו פה לפני חצי שנה, משטרת ירושלים, בהוראת ממשלת ישראל, עשתה ככל שהיא יכולה על מנת שלא ניכנס לפה. נאלצנו לפנות לבית משפט, פעם אחר פעם לפנות לבית משפט כדי שיחייבו את המשטרה לאפשר לנו להיכנס, וכשנכנסנו העדיפה המשטרה לא לגונן עלינו, לא לשמור עלינו. שאלו אותנו חלק מהשוטרים, מה אתם באים לגור פה? ואם זורקים עליכם בקבוק תבערה, זה בעיה שלכם. אם זורקים עליכם אבנים, זה בעיה שלכם. מה אתם מחפשים פה, שאלו אותנו, בבית חנינה בירושלים? לערביי בית חנינה מותר להגיע לקניון ממילא, מותר להגיע לחוף הים בתל אביב, אבל לנו אסור להגיע לבית חנינה. הרכב הזה נשרף על ידי בקבוק תבערה של מחבלים. אנחנו משאירים את הרכב הזה פה כדי שכל יהודי יראה איך ממשלת הליכוד, איך משטרת ירושלים תחת החסות של ישראל ביתנו, של אהרונוביץ', איך הם שומרים על חיי היהודים בירושלים. חיי יהודים בירושלים הם הפקר בגלל מדיניות ההפקרות של ממשלת הליכוד הנוכחית, ואסור שזה יימשך בקדנציה הבאה. אנחנו, בעוצמה לישראל, בבחירות הבאות, הקרובות, אנחנו מצפים שתבחרו בנו, כדי שאנחנו נהיה בכנסת. אנחנו שבאמת אכפת לנו מירושלים. אכפת לנו מירושלים כל היום וכל הלילה וכל השנה. לא רק פתאום לפני בחירות לדבר על בנייה בירושלים כמו שביבי עושה. ואנחנו נוודא שדברים כאלו לא יחזרו על עצמם. כי אנחנו לא ניתן לביבי להמשיך להתעמר בחיי היהודים בירושלים. אנחנו לא ניתן להפוך את מזרח ירושלים לרצועת עזה. כמו ששרון הפך את עזה לרצועת טרור שלמה, ככה אנחנו, אם נהיה בכנסת, נעצור את ביבי ולא ניתן לו להפוך את מזרח ירושלים לרצועת טרור אחרת. אז תצביעו עוצמה לישראל. אל תצביעו לביבי, אל תצביעו לליכוד. הם מסוכנים ליהודים, הם מסוכנים לירושלים. אנחנו נמצאים בכביש המוביל לירושלים. השלט שמאחורינו, כמו שאתם רואים, בחסות הממשל האמריקאי ובחסות הרשות הטרוריסטית הפלסטינאית, זהו שלט שמבשר על כך שבשנת 2010, להזכיר לכם, 2010, ממשלת הליכוד, ביבי, ראש הממשלה, והם מבשרים לנו כאן על כך שהם סוללים כביש באורך של למעלה מ8 קילומטר בתוך ירושלים. הרשות הפלסטינית סוללת כבישים בתוך ירושלים, ושר התחבורה, ישראל כץ, שחלקכם אולי חושבים שהוא איש ימין, אז מתברר שלא. שימו לב, מה הוא נותן שיקרה פה בירושלים. וביבי נתניהו, ההוא שפועל נגד חלוקת ירושלים, אז הוא פועל למען חלוקת ירושלים. ממשלת הליכוד באופן סיסטמטי פעלה במשך 4 שנים לחלוקת ירושלים בפועל. אפשרה לרשות הפלסטינית ולאמריקאים לפעול בירושלים כאילו זה חלק מהרשות הטרוריסטית. וממשלת ישראל לא עצרה אותם. מי שסלל את הכביש הוא גם זה שחנך את הכביש. אבו מאזן הגיע לפה כדי לגזור את הסרט ביום שפתחו את הכביש פה. ומשטרת ישראל נתנה לזה לקרות, אפשרה את זה.
אז מי שחפץ בקיומה של ירושלים בכלל ובאחדותה חייב להצביע לעוצמה לישראל. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו נחתוך את השלטים האלה. עוול כזה לעם היהודי לא יחזור על עצמו. בשביל זה צריך עוצמה בכנסת. צריך עוצמה לישראל שתבוא לידי ביטוי במזרח ירושלים. ועוצמה לישראל שתבוא לידי ביטוי בנגב, בגליל, ביהודה ושומרון. אי אפשר לסמוך על הליכודניקים האלה. כל פעם מישהו אחר מהם מוסר חלקים אחרים. רצועת עזה, ימית, עכשיו את מזרח ירושלים. מה עוד צריך לקרות כדי שתבינו שאי אפשר לסמוך על הליכוד, אלא רק על הימין האמיתי, על עוצמה לישראל. עד איפה? עד איפה הכבוד שלנו יהיה למרמס על ידי האויבים שלנו? אין לביבי כבוד מינימלי? אין לבני בגין שההורים שלו קבורים פה כבוד מינימלי למה שקורה פה? אחד של 15 מטר מסגד בלתי חוקי שנבנה צמוד לקבר של ראש הממשלה מנחם בגין, וזה קורה לפני שנה, שנה וחצי, שנתיים, והמבנה הבלתי חוקי עדיין עומד על תילו. איפה הכבוד שלכם, ליכודניקים? חירותניקים? תתביישו לכם. עזבו נושא של בנייה בלתי חוקית. ראש הממשלה ושראש המפלגה שלכם. אז אמרנו, אין לכם כבוד עצמי. כבוד לאומי אולי צריך שיהיה לכם, ליכודניקים, שאתם מנהיגים את המדינה שלנו. כראש ממשלה אתה לא שומר על הכבוד הלאומי שלנו? כל המבנה הזה פה 250 מטר הוא מבנה לא חוקי, שנבנה ב-2011 ו-2012. צמוד לקברים של אליעזר בן יהודה, מנחם בגין, מול הר הבית. וממשלת הליכוד, השר לביטחון פנים, השר במפלגה של אביגדור ליברמן, שכולנו חושבים שהוא זה שיטפל בערבים. אביגדור ליברמן הוא חתלתול פחדן, שלא מעיז לעשות דבר בכל הנוגע לערביי ישראל וערביי מזרח ירושלים, ערביי יהודה ושומרון. הוא רוצה לברוח ממזרח ירושלים. הוא רוצה לתת להם את האזורים שבהם הם גרים. זאת המנהיגות שאנחנו צריכים בישראל. אנחנו צריכים מנהיגות שתעמוד על שלה, תעמוד על האינטרס של העם היהודי, תעמוד על האינטרס של מדינת ישראל. ודבר כזה, מפלצת כזאת, מבנה כזה בלתי חוקי, לא יכול להיבנות במדינת ישראל. הצביעו נץ. אנחנו נשים לזה סוף. אני אוהב את ירושלים. אני נלחם בשביל ירושלים 15 שנה. בשבילי ירושלים זה לא כמו ביבי סיסמה שהוא משתמש וזורק אחרי שנה. בשבילי ירושלים זה החיים, זה הנשמה. ואני אעשה הכל שהדברים האלו לא יחזרו על עצמם, לא בירושלים ולא בשום מקום אחר בארץ. אריה אלדד, מיכאל בן ארי, ברוך מרזל ואני, וכמונו גם הבאים אחרינו ברשימה, נעשה הכל כדי שהערבים שפה יבינו שקודם כל יש חובות, אחר כך יש זכויות. קודם כל תבנו עם היתרי בנייה, אחר כך תקבלו ביטוח לאומי. קודם כל תשמרו על הניקיון ולא תשפכו פה זבל, אחר כך תקבלו קצבאות זקנה וקצבאות נכות. הפתרון הוא עוצמה לישראל. להחזיר את העוצמה לכל רחבי ירושלים, גם מעבר לחומה. ואת החומה הזאת צריך להסיר. ואת הערבים שפה צריך לעודד אותם, ללכת ולהשתכן במדינה הפלסטינית, בירדן. רק ככה נביא שלום על ישראל ועל ירושלים. חישוב נאמנות גאווה, נץ בקלפי זה הפתק שלך, נץ בקלפי, תתרגל, נץ בכנסת, עוצמה לישראל.